אומרת, יופי שבת, יוכבד, המנהל רוצה לראות לך בדחיפות במשרד, בזריזות. קראת לי? כן. אוקיי. יוכבד, בחודשיים לא הבאתי שום דבר מעניין. אם אין ככה כתבה, את מפוטרת. מה הבאת לי? כוכבת הילדים מימי בעפולה? את מי זה מעניין? אני מעריצה שלה. מה זה, דולפינים באילת ועשו שנה הם שם. והנבחרת, מה הייתה? מה זה, נערי אשדוד מול הפועל ירוחם? את מי זה מעניין? תזכרי, מפוטרת. אשתי אלמנה, בנה יתומים, תבואה, דקה, וואי, אין לך איך מאיפה נמצא לך כתבה? ילדה, למה את עצבניה? את כל כך עצובה. תראה איך דמעות מהעיניים. את יודעת מה חרובה? ערובה! מי בא? מי בא? מה, מי בא? משיח בא. בטח. וואי, זה יכול להיות רעיון טוב לכתבה. וואי, תודה רבה. וואי, הנה בא. אני לא עובדת. וואי. נעשה כשמשיח יבוא. איפה נתחבא כשמשיח יבוא? יש לי כתבה, תנחש מי מגיע לעיר. באטמן? לא, יותר גדול. טראמפ? יותר ענק. ענק הירוק? יותר גדול, המשיח. יש לך הוכחות? כן, תראה בכתבה. גורמים בכירים מדווחים לפה שהאחד שכולנו מחכים לו קרוב יותר מאי פעם. על כך בכתבה הבאה. מה זאת אומרת אם אני יודע איפה משיח? מה, אני נהג מונית ל-30 שנה. מה זאת אומרת? עכשיו חזרתי ממנו. באמת? הוא כבר הגיע? בטח הגיע. מה, לא היית בפתיחה? לא. מה, הוא יושב שם ליד הכותל שם, ליד זה, וואלה, איזה מנות יש לו. אני אומר לך, שנים חיכינו לכזאת מנה. אללה, כל מי שאוכל אצלו שם זה תחיית המתים. השאלה נשאלת בעם ישראל היא, מתי יבוא משיח? והתשובה שהגיעה היום, היא אוטוטו יבוא עם האוטו, אם הוא לא יבוא עם מכונית, הוא פשוט יזמין מונית. אם תראו שהוא קצת מאית, הוא כבר כאן, הוא פשוט על משאית. משיח? ברור שהיא בדרך לכאן. כל עיוור יכול לראות. כאילו, מה זה יכול לראות? רואה במובן מסוים. רואה איזה ביטוי רחב. אגב, היא, ברור שזאת בת. כאילו, אם זאת לא בת, אז מה זה יהיה בן? נראה לי פשוט הזוי. ברור לי לגמרי שזה בת. כאילו, וגם ברור שהיא בדרך לכאן. אם אחותי התקבלה לג'1 כשיש ג'1.5, וואו. כאילו, נס משמיים, אם זה לא משיח, אז וואו. מה הוא רוצה עכשיו? הלו? זה ההוכחות שלך. אם את מחר המשיח לא בא לאולפן שלי, את מפוטרת. מה? וואי, משיח. איפה אני אמצא לו עכשיו משיח? תגידו לי, מאיפה? וואי. היי, יש פה את ישיבת ההסדר. אולי שם יוכלו להגיד מתי המשיח. מודה שיש בזה אמת או שזה קיים? לא, מודה שיכול להיות שיש עוד כוח. כן, יבוא. שלום. שלום. אתה ערב אותו? כן. אתה יכול לענות לי אולי על השאלה? ודאי. הוא בא? הוא יבוא? מי? המשיח הוא יבוא היום? ודאי. באמת עכשיו? ברור. היום? היום? כן. יש! כן. זה קריב של הרמב"ם. תקראי, בבקשה, תלמדי. וואי, תודה רבה. תודה רבה. Everybody want משיח.
5, עכשיו אני יכולה לחכות עד סוף היום והוא מגיע. זהו שיר עצוב מאוד, אחד שמחכים לו, אבא עם הילדים שמתפללים לו. איך הלב נשמע כל בוקר, למה הוא עוד לא הגיע? אין ספק ואין דילמה, גם אם הוא מתמהמה. Everybody wants משיח, everybody wants משיח, שון שיבוא. Everybody wants משיח, everybody wants משיח now. מה? כבר 10 בלילה והוא עדיין לא הגיע! הוא הבטיח לי! מה ביקשתי? משיח קטן וחמוד. אשתי אלמנה! וואי, תומי, דקה! לא הבאת לך 100 שקל. אוי, נכון, זאת את. וואי, הייתי רעב. אתה הבטחת לי, אתה אמרת לי שהמשיח אמור לבוא, בגללך העורך רוצה לפטר אותי. גם כן קריירה הלכה. מה את חושבת? משיח זה קריירה? לא מבינה כלום. בואי תראי, שימי לי צדקה ולאט לאט תבין. נראה מה יש לי. טוב, הלו? משיח לא בא ולא מטלפן. אני הלכתי לחפש את המשיח, ובמקום זה מצאתי כל כך הרבה עניים בפח הזבל. אתה באמת רוצה שהמשיח יבוא? על זה תעשה כתבה. על כמה עניים מסתובבים בפח הזבל מתחת למשרד המצוחצח שלך. ביי. בעקבות תחקיר שערכנו, בעלי הבסטות משלמים פחות ומרוויחים יותר. בעקבות מאבק שערכנו, הורדנו מחירים, ועכשיו כולנו יכולים ליהנות מהפירות היבשים. הגיע זמן הגאולה. אז אל תחשוב יותר מדי אם זה כדאי או לא כדאי, אתה יודע אם לא עכשיו אז מתי. ואל תחשוב כל כך הרבה כמה זה קשה או לא יצא או לא שווה, לא תדע אם לא תנסה. כי הגיע זמן הגאולה, הגיע זמן הגאולה. אני שומע ינון ואליה, ואם יבוא אחד יאמר שמאוחר או מיותר או אי אפשר, תדע לך. טוב, אני אתחיל שבא לי. לא בא לי. לא מה נתחיל. ביי ביי. טוב, משיח. ברור שהיא בדרך לכאן, לא סתם. אוקיי, טוב. 3, 4 ו... צק, אוי. נו, אני לצעוק. צועקת. את לא צועקת. את רואה? למה אתה מצלם? סתם, זה שמחה שלנו. יאללה, סרט חבר'ה, בת מצווה. קדימה, ללכת. רוחם נגד אשדוד. מי זה מעניין? תזכרי, מפוטרת. מקסים אריה, אבל עוד פעם זה שיהיה יותר ברור. טיפה לא הבינו את הרעיון. מי זה מעניין? תזכרי, מפוטרת. יופי, תודה. לא, עוד פעם. יוכבד, יופי שבאת, המנהל נורא לחוץ, גשי אליו בדחיפות למשרד. מצחיק שגשי עוד פעם. יוכבד... הענק הירוק? לא, יותר גדול. המשיח? אתה לא. אולי רק שקל. בזי. דקה תציל ממוות. איפה אני מביא עכשיו את הכתבה הזאת? יאללה, מה אני אעשה? אין לי כתבה. אני רואה. אין לי כתבה. כאילו הוא חוזר על עצמו, את שמה לב, הוא אומר אותם דברים כאילו... מה אני אעשה? מאיפה אני אביא כתבה עכשיו? אני חייב את הכתבה הזאת. גורמים בכירים בעיר הזאת מדווחים לי שהאחד שיבוא על סוס לבן. אז בשביל את החמולון, שהאחד שכולם מחכים לו קרוב לעיר. אוקיי, המופע של אריה. צ'יקטה, צ'יקטו, צ'יקטיקטה, צ'יקו
שקוואנה, את